שלום, שמי יולן. במהלך השיעור נחשף ונלמד להשלים משימות בעזרת אתר המפות הממשלתי GovMap. בעזרתו נחקור ונלמד על מצב הנחלים בישראל, הגורמים לזיהום הנחלים ודרכי ההתמודדות. לא עבר. כאשר אתם נכנסים לאתר, תוצג מיד המפה שלפניכם. למעלה בצד ימין יש את המילה חיפוש, המאפשרת לנו למצוא את המקום המדויק על פי כתובת, מספר בית וכולי. על מנת להוסיף שכבות מידע, עלינו ללחוץ על לשונית שכבות. לחצנו על שכבות, ואז ייפתח לנו התפריט שאנחנו רואים כאן לפנינו. במידה ויש צורך בשכבות מידע נוספות, יש ללחוץ על שכבות מידע נוספות, כפי שאנחנו רואים כאן בצד שמאל, ושם אנחנו מגיעים לשכבות הנוספות שאני קודם הכנתי מראש, וקיבלנו כאן את האזורים הרצויים של אזורים טבעיים. אנחנו רואים כאן אזורים טבעיים, לחצתי פה V, על מנת שהמפה תיפתח ונראה אותה. כדי שנוכל לראות את כל האזורים, יש להגדיל את המפה. לאחר מכן אנחנו מעוניינים בשכבות נוספות, אנחנו בכל פעם נלחץ על שכבות מידע נוספות ונוסיף את המפות הרצויות והרלוונטיות. לא לשכוח לסמן V בריבועים שנמצאים כאן על מנת שהמפות ייפתחו לנו. כנ"ל לגבי המפות הנוספות כפי שאנחנו רואים בדוגמאות הבאות. שימו לב, עליכם לסמן V ליד כל אחת משכבות המידע הרלוונטיות למשימה שעליכם להשלים. לא לשכוח גם להגדיל את המפה כך שתוכלו לראות את הנתונים. אנחנו נדגים עכשיו ונראה, ניכנס יחד אל המפות. זו התמונה שאתם מקבלים. אנחנו מחפשים כאן, אם אנחנו רוצים כתובת, אבל אנחנו נלחץ פה על שכבות. יש לנו פה תפריט שנפתח. בואו למשל נסמן את האנטנות הסלולריות, בואו נחפש אותן. עכשיו תשימו לב שעל מנת לראות את המפות, את האנטנות, אנחנו חייבים להגדיל את המפה שלנו. אחרת לא נוכל לראות את האנטנות. נלך לאזור תל אביב, שבו אנחנו מעוניינים לראות את האנטנות. תשימו לב כשאנחנו לא רואים את הנתון, עד שאנחנו נגיע להגדלה הרצויה. ברגע שההגדלה הרצויה תהיה, יתחילו להופיע לנו האנטנות הנה, אתם רואים? מופיעים לנו כאן על פי חברות. יש לנו פה את של סלקום, את של אורנג' וכן הלאה. נחזור אל המצגת שלנו. עד כאן אנחנו קיבלנו הסבר. במצגת הבאה, בשקף הבא, יש לכם עבודה שאתם צריכים להשלים. אתם יכולים להיעזר עם הספר, אתם יכולים להיעזר גם מקורות מידע נוספים של מפת נחלים ישראל. יש לכם פה סרטון על זרימת המים בנחלים, קישור לסרטון שמתאר את מצב הנחלים בישראל. אני חוזרת לשקף הקודם, אתם תצטרכו להשלים את המשימות האלה בעזרת המפות ב-GovMap, כפי שלמדנו, וכן בעזרת הנתונים הנוספים שיש. בהצלחה ועבודה נעימה.